5,000. כמה אלפים. 5,000, 6,000. לגב ולחמאס ביחד. אלה המספרים. היו רבים כבר לפניי, השאירו שביל, השאירו עץ. כשיש צרה כל עם ישראל מתאחד פתאום. תהיה לי חבר, תהיה לי אח, הושט לי יד כשאקרא. תהיה לי חבר, לי אח, הושט לי יד בצרה. אני אחיך אל תשכח, תהיה לי חבר. תהיו חזקים, תעזרו אחד לשני, ואנחנו נשמור עליכם, ואנחנו ננצח. עם ישראל חי! שוב שלום לכם, עכשיו השעה 11 ואנחנו כאן ממשיכים במשדר הרציף שלנו ביום החמישי למלחמה בעזה. אנחנו כאן במשדר מיוחד מדרום ועד הצפון. מניין הנרצחים וההרוגים עלה בשעות האחרונות ל-1,200. יותר מ3,000 ישראלים נפצעו. צה"ל מגביר את התקיפות בעזה. מטרות של חמאס, בתי בכירים ותשתיות מופצצים ללא הרף. גם בצפון זה בוקר מתוח עם ירי נ"ט לעבר עמדה צבאית. התושבים שם נקראו להיכנס למרחבים המוגנים. מיד גיא ורון יעדכן אותנו במה שקורה שם בדקות האחרונות. וכל זה קורה כשהמגעים לממשלת חירום לאומית הם מתחדשים גם הם. נתניהו וגנץ צפויים להיפגש בדקות האלה, אולי לקראת פריצת דרך. נביא לכם כמובן את כל העדכונים גם מהגזרה הפוליטית. אנחנו כאמור כאן במשדר מיוחד עם כל הכתבים והפרשנים שלנו. לפני הכל עוברים אליך גיא ורון בצפון. מה קורה שם עכשיו, גיא? אנחנו מדברים על אירוע שעדיין מתנהל, גדעון, בגזרה המערבית של הגבול, באזור אדמית. לפני כחצי שעה, ככל הנראה, חיזבאללה יורה טיל נ"ט אחד לעבר מוצב של צה"ל על הגבול, אזור אדמית, ערב אל-ערם, שאיפה שגם היה ניסיון החדירה לפני יומיים. אנחנו כרגע לא מכירים דיווח על נפגעים. מה שקורה אבל זה שצה"ל תוקף בחזרה, גם בארטילריה וגם באמצעים אחרים, את עמדות הירי. אנחנו רואים ניסיונות חוזרים, כבר פעם שלישית ביומיים של חיזבאללה להשיג תמונת ניצחון, להשיג נפגעים. הוא גם מתעד את האירועים האלה ומפרסם אחר כך. ראינו אתמול לאביבים ירי לעבר נגמ"ש של צה"ל שפוגע אבל אין נפגעים, ובלילה הוא מפרסם את התיעוד. יום קודם היה גם באזור אביבים לכיוון מוצב של צה"ל. עכשיו זה קורה בגזרה המערבית. תחושה שחיזבאללה, לא יודע אם רוצה להיכנס למערכה גדולה, רוצה להראות שהוא פוגע והורג חיילים, אחרי שצה"ל הפיל כבר כמה עמדות שלו וגם הרג כמה פעילי חיזבאללה. היה דיווח על ניסיון חדירה בראש הנקרה, זה נשלל, אין אירוע כזה. כרגע מי שנמצא בגליל המערבי שומע עדיין עדי פיצוצים, מדובר בתקיפות של צה"ל בתוך שטח לבנון. כן, אתה אומר, גיא, שלא בטוח שחיזבאללה רוצה להיכנס לעימות הזה, אבל בינתיים אנחנו כן רואים איזושהי מגמה של העלאת הרף בכל יום שעובר, יותר ויותר תקריות שם לאורך גבול הצפון. בוא נדבר רגע, גיא, על התושבים ביישובי הצפון. מה כרגע ההנחיות מבחינת מי שצופים בנו ועדיין נשארו בבתים שלהם בצפון? אני רק אתקן, אני לא מנסה לפרש את חיזבאללה, אי אפשר כבר לפרש אף ארגון טרור אחרי מה שראינו ביום שבת, אבל אנחנו רואים שהוא מנסה לגרות את צה"ל. יכול להיות שזה יגרה את צה"ל הרבה יותר לעשות לו דברים שהוא לא חשב שמדינת ישראל תעשה בשלב הזה, סביב כל מה שקורה, ובאמת ההיערכות של צה"ל היא גדולה, היא באמת משמעותית, המשמעותית ביותר שיכולה להיות. מרבית התושבים ביישובי קו העימות כבר עזבו למקומות אחרים, זה קורה בעידוד ובהמלצת הרשויות המקומיות, ולגזרה מגיעים הרבה מאוד כוחות של צה"ל. כל הכוחות שאתה יכול לתאר, זה מתחיל בנגמשים וטנקים, אבל גם בארטילריה ובחיל אוויר ובאמצעים נוספים. ההיערכות הנרחבת הגדולה ביותר שניתן להשיג, כדי למנוע כל ניסיון של הצד השני לתקוף, בטח ניסיון להפתיע כאן. מראות של חדירה, אם ינסו מהצד השני, ראינו כבר פעם אחת, נתקלים מיד בתגובה של כוח צה"ל, שנמצא על הגדר ובתוך היישובים בדיוק בשביל האירועים האלה, ואנחנו רואים שיש אירועים, כל יום יש לנו משהו. אתמול היה גם ירי ארטילרי, גם ירי של רקטות, גם ירי של טיל נ"ט, הבוקר טיל נ"ט. האירועים האלה כנראה ימשיכו ללוות אותנו בימים הקרובים.
יש הרבה מאוד אינטרס, יש הרבה מאוד ארגונים פלסטינים, הרבה חמאס, הרבה ג'יהאד, גם בתוך לבנון, אבל צה"ל כרגע ערוך בצפון, בצורה שהוא לא היה ערוך לפני זה בדרום, כן. ועל כן הוא מגיב. גיא, ממש במשפט לפני שניפרד, וכמובן נשוב אליך גם בהמשך, אתה יודע להעריך כמה מתושבי הצפון עזבו כרגע, וכמה עדיין נשארו שם באזור? אני אגיד בזהירות שאני מעריך שביישובי קו העימות מעל 90% כבר עזבו את הבתים. קריית שמונה, עיר שאני משדר ממנה, היא כמעט עיר רפאים. יש אנשים, הדברים עובדים, אבל בעיקר יש חיילים וצבא. הרוב עזבו, התפנו למקומות יותר שקטים. תראה, בקריית שמונה לא הייתה אזעקה, לא שמעו קולות נפץ עד עכשיו, ועדיין המליצו לאנשים לעזוב כדי לא לסבול מהלחץ, מהסטרס, וכמובן נערכים לכל אפשרות שתגיע בהמשך. גיא ורון, שם בקריית שמונה, בגבול הצפון, אנחנו כמובן, מטבע הדברים, עוד נדבר איתך הרבה בבוקר הזה. התחיל יחסית שקט, אבל הנה אנחנו רואים, כמו בימים האחרונים, התחממות גם בגזרה הצפונית. מיד גם ננסה עם הפרשנים שלנו כאן באולפן, להבין מה אפשר ללמוד מזה ולאן הדברים הולכים, עד כמה שניתן להעריך. ואנחנו כמובן מדלגים בין שתי הגזרות גם היום, בין הדרום לצפון. אדווה דדון, את מצטרפת אלינו מהעוטף, תמונת מצב שלך אדווה. שלום גדעון, בוקר טוב. אז לפני זמן קצר חודש הירי גם לעבר עוטף עזה ושדרות. אנחנו יכולים לעדכן על פצוע בינוני מרסיסים בשדרות. מיתר האזעקות שהיו כאן אין נפגעים ולא נגרם נזק. עכשיו אני רוצה לתאר לך את תמונת המצב כפי שאנחנו מבינים אותה בכבישים כאן בדרום. שמענו את גיא ורון מספר שקריית שמונה הפכה לעיר רפאים, כך גם נתיבות ואופקים ושדרות כמובן. זקה נמצאים פה כל הזמן, עדיין מפנים גופות מהקיבוצים עצמם ומהאזורים שבוצע בהם הטבח, ואנחנו זכינו, אפשר לומר, אם אפשר בכלל, סליחה, להשתמש במילה הזאת, להיכנס לכפר עזה וסוף סוף להבין מה ממדי הטבח שהיה שם. התמונות קשות מאוד גדעון, עדיין מפנים משם גופות, היו שם בערך רק בכפר עזה 70 מחבלים שהשתלטו על הבתים, ששרפו אותם על יושביהם כדי לגרום לאנשים לצאת מהממדים, ואז פשוט טבחו בהם, בנשים וילדים וטילי נונטט על רכבים. ואני חושבת שמה שבעיקר תפס אותי זו הקלות שבה טנדר עם מחבלים מצליח להיכנס מעזה ליישוב הפסטורלי הזה שהפך להיות גהנום, וביצע שם פשוט שמות באנשים. אנחנו עדיין נמצאים כאן, אנחנו מקווים שגם היום ייתנו לנו להיכנס כדי להראות לא רק לציבור בישראל אלא בעיקר בינלאומית ולעולם את המעשים המזוויעים, אין מילה אחרת, שנעשו שם על ידי החמאס. בינתיים כוחות ממשיכים לזרום לכאן כל הזמן, גם להתחלף, מחליפים משמרות. אנחנו נמצאים כאן באזור שהם מגיעים להתרענן בו. אנחנו שומעים מהלוחמים שאנחנו פוגשים, מאנשי זקה, גם על מראות קשים, אבל מצד שני על המון מעשי גבורה של לוחמות, לוחמים אזרחיות ואזרחים שפשוט התעשתו מהר וחתרו למגע. ואני מאמינה שבימים הקרובים אנחנו ככה, התמונה עוד יותר תתבהר, היא לא תהיה תמונה קלה לשמיעה, והמראות לא יהיו קלים לצפייה, אבל אני יכולה להגיד לך שצה"ל וגם כוחות המשטרה נמצאים פה בכל מקום, בכל אזור, בכל צומת, עם נשקים שלופים. רק אתמול היו כאן עוד חדירות מחבלים או מחבלים שנשארו בשטח ישראל, ואנחנו יכולים לדווח שכל התקריות שהיו עם המחבלים היו תקריות מוצלחות, והמחבלים חוסלו, והחומרים האלה ממשיכים לצאת מצה"ל גם לאורך היום הזה. ועוד נקודה אחרונה ברשותך, זה בעלי החיים שנשארו מאחור. פונים אליי הבוקר תושבים ומתחננים שינסו להוציא את הכלבים שלהם או לדאוג למים ומזון לחתולים שלהם. אני יכולה לבשר להם שהמידע עבר לצבא, והחיילים שם מטפלים בעצמם לצד מלאכת הפינוי בכלבים ובחתולים, ובמהלך היום גם ינסו להוציא אותם, להציל אותם משם, ואולי בתקווה לחבור למשפחות שלהם. זה גם חשוב ביום הזה, ואנחנו נדבר בהמשך המשדר אדווה עם כמה חבר'ה שבאמת התגייסו כדי להציל את בעלי החיים, את הכלבים, את כל החיות שנשארו מאחור, גם הם שם בבתים בעוטף. אדווה דדון, אנחנו עוד נדבר איתך בהמשך המשדר הזה. תודה רבה לך בשלב הזה.
אנחנו מדברים הרבה בימים האחרונים על ממשלת אחדות, ממשלת חירום. בינתיים ראש הממשלה נתניהו קצת מסמס את זה ודחה את זה. גם אתמול אמור היה להיפגש עם גנץ הבוקר. זה סוף סוף קורה, אולי בדרך לפריצת דרך. ליה אברמוביץ', את נמצאת בקריה, ושם נפגשים ראש הממשלה ובני גנץ. כן, גדעון, סוף סוף זה קורה ביום החמישי למלחמה. ב-11 בבוקר, ממש לפני כמה דקות, ראינו את רכבו של בני גנץ נכנס לכאן, לקריה, אחרי שכמו שאמרת, ראש הממשלה נתניהו דחה את הפגישה לקראת אולי הקמת ממשלת החירום מאתמול בערב. באמת ממש בדקות אלו הישיבה הזאת מתקיימת. אתמול גם כל ראשי הרשויות בדרום קראו לממשלת חירום לאומית עכשיו, ובזמן שאדווה מתארת את מה שקורה שם, את מימדי הטבח, ושקורה בכפר עזה ובשאר היישובים בדרום, ושכוחות צה"ל עושים את הפעולות, רק עכשיו מתכנסים לקראת אולי מה שתהיה ממשלת חירום לאומית, שתנהל את המלחמה הזאת, גדעון. תודה, תודה לי, את שם בקריה, אם יהיו כמובן עדכונים מהפגישה הזו, אנחנו כמובן נביא לכם אותם, אולי זה יקרה אפילו בשעה הקרובה, סוף סוף, באיחור מאוד לא אופנתי, תוקם ממשלת החירום שכל כך חשובה בעת הזו, איתנו הרבה מאוד חברים נכבדים כאן באולפן, אבל אני אתחיל איתך, חבר הכנסת ביסמוט, הליכוד. שלום. למה זה לקח כל כך הרבה זמן? למה זה עדיין תקוע? קודם כל זה קורה ואני מאוד מאוד שמח. יש רגעים אולי בהיסטוריה שלנו, יש רגעים בחברה שהציבור, העם, עולה על נבחריו. ובמקרה הזה אני מצדיע לציבור הישראלי ולעם בישראל שהוא יתאחד עוד הרבה לפני שאנחנו עושים את זה עכשיו. זה היה אחד הרגעים שבהם הציבור התעלה למנהיגיו. אני אומר את זה ללא היסוס, אני אומר את זה בכל רם, הציבור שלנו, יש רגעים בהיסטוריה שהוא עולה על נבחריו. פה, העובדה שהציבור פה מושך אותנו לכיוון המקום הזה, אני מצדיע לו. כל הכבוד לציבור. ולא אכפת לי עכשיו חרדי, חילוני, ימין, שמאל. עכשיו זה ישראל, אנחנו פה ישראל באולפן הזה. פה זה ישראל. ולכן אין אפשרות אחרת מאשר ממשלת חירום. ואני מברך כמובן את ראש הממשלה, וכמובן גם את חבריי לאופוזיציה, כי כפי שאמרתי, עכשיו אנחנו גוף אחד, אויב אחד, כולנו הזדעזענו בשבת, כולנו רוצים את אותו הדבר. אגב, באולפן שלך, ביום שבת ב-12 עקבתי אחר הפרשן הצבאי, ידידי, ושמעתי אותו מדבר, ושמעתי אותי מדבר, זאת אומרת שהפעם, אתה רואה שאנחנו תמימי דעים, מה שקרה בשבת. אני חושב שכולם הבינו את זה, חוץ מאדם אחד, ראש הממשלה נתניהו. כולם הבינו את זה מאוד מהר. אתמול הייתי בערוץ אחר, קורה לפעמים. חבל, אבל בסדר, סולחים לך, בכל זאת מלחמה. הנה, פשעתי, גזלתי, חטאתי. ולמה אני מספר לך את זה? כי במקרה, המתינו לפגישה, הפגישה הייתה אמורה להיות אתמול ב-11 בלילה. ואחד מהחברים שלי באופוזיציה, במחנה הממלכתי, שולח בהבנה הפגישה הזו נדחית בגלל סיבות ביטחוניות, כי מה לעשות, וראש הממשלה כעת מנהל מנהל מלחמה. איכשהו לפגישה עם ראשי הקואליציה באותו בוקר היה לו זמן, אבל עוד נדבר על זה ביסמוט, עוד נדבר על זה. אנחנו למלחמה ארוכה, וטוב שאנחנו יחד וננצח את המלחמה הזו. וזה כולנו מסכימים. אני רוצה לצרף אותך, האלוף במילואים פרקש, שלום לך. בוא רגע נדבר על שתי הגזרות. אנחנו רואים איזושהי מגמה של אבולוציה בצפון בימים האחרונים, העניינים שם הולכים ומתחממים ככל שחולפים הימים. א', עד כמה זה באמת אמור להדאיג אותנו, ואיך אתה עושה את החיבור במה שקורה כרגע בעזה לצפון? אני חושב שזה ברור לנו כבר לפחות ביומיים האחרונים, שמידת ההצטרפות של חיזבאללה לאירוע, למלחמה, תלוי במה שקורה בדרום. כולל העצימות של מה שקורה בצפון, יקרה בדרום. אני חושב שחיזבאללה קודם כל בא ואמר, אני כאן. וזה מעסיק אותנו, משמעות הדבר שתי חזיתות. לדעתי, אם הייתי נדרש להעריך, ואני אומר את זה בזהירות, עצימות ההשתתפות של חיזבאללה תלויה בהצלחה בדרום. ככל שבעזה תהיה הצלחה יותר גדולה לחמאס, הוא יגביר את הפעילות שלו. ההצלחה תהיה קטנה, או שפעילות נמוכה, חיזבאללה יעשה את אותו הדבר. כלומר, זה תלוי, נגל, ואני מצרף אותך גם בשלב הזה, לא רק בהצלחה של חמאס, אולי גם בהצלחה של צה"ל. ככל שצה"ל ייתן מכה כואבת יותר בעזה, חיזבאללה יחשוב פעמיים אם הוא יצטרף לסיפור הזה. אני הייתי שמח אם זה היה נכון. יש סיכוי שזה נכון. אני לא רוצה לחלוק על מפקדי לשעבר, אבל אני חושב שפה אנחנו שוכחים דבר אחד.
והוא שיש לנו עוד צלע במשולש הזה, וקוראים לה חמינאי וטהרן. גם אם יגידו שאין אקדח מעשן, ואין... בסוף אין ספק שהוא מממן, תומך. לדעתי גם הוא זה שהיה מאחורי היוזמים, מי שהחליף את סולימני נמצא עכשיו בלבנון, יחד עם סלאח אל-עארורי, שהוא אחד מאדריכלי הדבר הזה. עכשיו, יש אמירה שאומרת איך אנחנו מחברים או מנתקים בין עזה לבין... ואם זה בכלל בידיים שלנו? אם זה בידיים שלנו, כנראה... שוב, זה בדיוק הנקודה שאני רוצה להעלות. האם אנחנו רוצים שאנחנו ניגרר או נקבל את ההחלטה כתוצאה מפעולה של או חיזבאללה או הוראה של חמינאי, או שנעשה משהו. אני לא, עוד פעם, אני לא ממליץ, כי הרבה שמעו אותי בימים האחרונים, אני לא ממליץ לעשות איזשהו מלחמה טוטלית מול חיזבאללה ולבנון, אבל את שינוי הדיסקט בצפון, שאותו אמרתי כבר לפני כמה שבועות, את שינוי כללי המשחק. לדוגמה, אם סלאח אל-עארורי נמצא כרגע באיזשהו הזדמנות שאפשר להוריד אותו, אז לא צריך להימנע מזה כי הוא נמצא בביירות. וכנ"ל לדברים אחרים, כנ"ל לגבי מפעל הטילים המדויקים שנבנה מתחת לאפנו בלבנון ולא נגענו בו, כדי לא להידרדר למלחמה בצפון. אבל לגבי הדרום, לא נוכל כנראה להגיע למילוי מטרת המלחמה שהגדיר אותה ראש הממשלה ביום הראשון וממשיך עד היום, והיא לשים את החמאס flat down, total, כל מנהיגיו, כל יכולותיו המבצעיות ועוד דברים אחרים, בלי כנראה להיכנס קרקעית. אז יש אמירות שאומרות שחמינאי מחכה לזה בקוצר רוח, כדי שכשנהיה בפנים, מבוססים אולי בבוץ, הוא יפעיל את החיזבאללה. אני ממליץ לו, כמו שאמר ביידן אתמול, don't, מכיוון שכאשר נהיה בתוך עזה עם כוחות קרקעיים, כנראה זה השלב שבו חיל האוויר יהיה פנוי לעשות את המשימה בצפון, ולכן הדברים האלה צריכים להיות מחוברים אחד לשני. אין פתרון בית ספר. הדברים האלה יכולים או להידרדר, או להיגרר, או להיות מובלים. השאלה אם אנחנו רוצים להיות אלה שיוזמים, אלה שמובילים, או אלה שנגררים. כרגע בצפון, אני מקבל לחלוטין את מה שפרקש אמר, אנחנו כרגע מגיבים. החיזבאללה אומר אני פה, ופה ושם אפילו סוריה אמרה אתמול לשנייה אחת אני פה, ואנחנו בעצם מגיבים. האם זה נכון? אני לא משוכנע. ברור שמספיקה תקלה אחת או תוצאה קשה אחת באחד הצדדים, כדי שהאירוע הזה יצא משליטה. לכן אני אומר צריך להיערך בו זמנית לשתי הגזרות, זה יקרה. חברת הכנסת וסרמן לנדה, חברת הכנסת לשעבר, מומחית לעולם ולמרחב הערבי. איך העולם הערבי מסתכל על מה שקורה כאן בימים האחרונים? מדהים לראות את התגובה של איחוד האמירויות. הייתי אומרת, היא בולטת מבין כל מדינות ערב באומץ שלה לומר דברים כפי שהם. לעומת מדינות אחרות שככה מביעות צער הדדי ורואות את שני הצדדים וכולי הרבה יותר נזהרות. אני חושבת שהן נושאות עיניהם באופן, המדינות באופן ברור, לגבי אם ישראל תצא עם ידה על העליונה או לא. כלומר, אם אנחנו נהיה חזקים, הם יהיו איתנו, ואם לא נהיה חזקים... כשאת אומרת הם יהיו איתנו, למי את מתכוונת? את יכולה כאילו למפות לי, לייצר איזושהי חלוקה בעולם הערבי, מי כרגע תומך בישראל, מי מתנדנד ומי תומך ב... אתה יודע מה? תודה שאתה מדייק אותי, כי יש באמת הבדל קטן בין אותן מדינות שאיתן חתמנו על הסכמי אברהם, ובין מדינות אחרות, למשל כמו מצרים. אין ספק שמצרים מאוד מעוניינת שידנו תהיה על העליונה. אין פה שאלה. אבל מה שקורה מבחינת העברת המסרים של המשטר המצרי לרחוב המצרי, זה כבר משהו אחר. ואנחנו רואים שהרחוב או ההמון המוסת במצרים עצמה נוהג אחרת. כלומר, לא רק אותו אדם שבאמת ירה בתיירים ישראלים באוטובוס, שזה באמת היה פיגוע, אלא באמת יש חגיגות בסיני ובכלל במצרים נוכח מה שנתפס כהצלחה, המעשה זוועה הללו כהצלחה של החמאס. אז יש פער שם, ומצרים נזהרת משום שיש לה חזית פנימית. לעומת זאת, מדינות ערביות אחרות מחכות לראות אם ישראל תהיה חזקה. זה לא שליבם לא איתנו וכולי, אנחנו מדברים פה על רעל פוליטיק, זה שחור לבן. אם נהיה חזקים, הם איתנו, אם לא נהיה חזקים, אף אחד לא צריך אותנו.
רק אם אפשר, רק קצרה לדברים שאני לגמרי מסכים, רק הערה נוספת. באמת ראינו במקביל, בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, שני צירים. הלכה ציר אחד, וכולנו כמובן היינו פה משתהים. הציר עם סעודיה בסוף, עם המדינות, עם הסכמי אברהם, עם מצרים ב-79, שהיה Game Changer פה במזרח התיכון. אבל קצת אסור לשכוח שיש ציר מקביל, עם איראן בסוף, עם סוריה, עם חיזבאללה, עם חמאס, עם ג'יהאד איסלאמי. ופה המדינות ערב שצריכות לשאול את עצמן, גם אותן אלה הנאורות, עם מי אנחנו? ואתה רואה גם, ופה אני קופץ רגע מהעולם הערבי, בכלל לעולם המערבי עצמו, אני שמתראיין בלי סוף לתקשורת הזרה, לא זוכר מעודי תקשורת כל כך אוהדת, צרפתית, אתה יודע, תמיד אחרי יום, 2-3. בימים האחרונים אתה מתראיין? בימים האחרונים אתה מתראיין? הבוקר, אני בא איתך אחרי רעיון לאוסטרלי, צרפתים אני אוהדים. דווקא עשיתי רעיון אתמול לפרנסיס, וזה היה מזעזע. ראיתי ששרת ההסברה שאמונה על זה אתמול התראיינה בפעם הראשונה, זה היה לי קצת מוזר, בתור מי שזה... אני לא יודע, אני מדבר על עצמי והשוואה לסבבים אחרים. סבבים אחרים קודמים שאנחנו זוכרים היטב, וזוכרים היטב סבבים הקודמים, שהקהילה הבינלאומית, התקשורת הזרה, עמדה עם סטופר ביד. והפעם, עיתונאית אוסטרלית, שרק לפני איזה חודש-חודשיים, כאשר התקוטטנו פה על הרפורמה, אתם זוכרים היטב, והם באו לפה וכעסו, בסדר, אבל עכשיו אנחנו יחד. וכאשר התקוטטנו, אז היא באה לפה, היום היא מתקשרת אליי, ופשוט, מה זה, עיתונאית לא מסתירה את הפרו-פלסטיניות שלה, היום, בואי חובבת ציון דיברה איתי בטלפון. מדהים, כמה זמן זה ייקח, לא יודע, לא, בלי, אתה יודע, זה קורה... זו השאלה, כמה זמן... אני לא נשמע פה מסכן, כי אנחנו מנצחים, וכולם יודעים את זה פה, אני לגמרי לא מסכן, ולא ניפול למלכודת של הסרטונים של חמאס. פה נדבר על אחדות ועל ניצחון. זה גם מה שהעם רוצה לשמוע. אף אחד פה לא מסכן. נחמן שי, שלום לך, השר לשעבר נחמן שי, דובר צה"ל לשעבר. איזה ציון אתה נותן בינתיים להסברה הישראלית? אני לא רוצה לחלק לציונים, אבל אני אשיב לך על השאלה השנייה. אני רוצה להגיד משהו... אבל שאלתי רק שאלה אחת. זה בלתי נסלח, העובדה שראש הממשלה לא מסוגל להגיע לממשלת אחדות לאומית ביום הראשון. בלתי נסלח. אתה צודק שזה בא מהציבור, זה גם ב-67 בא מהציבור, באותו אופן בדיוק, כי הציבור ברגעים כאלה רוצה לעמוד ביחד. הוא לא רוצה לשמוע את הוויכוחים באולפנים, הוא לא רוצה לראות את הפרצופים של האנשים האלה שרבו עד לפני שבועיים, הוא רוצה לראות מדינה אחת, צבא אחד, וכמו שאמרת, ניצחון. לכן 4-5 ימים כאלה זה מחיר כבד שמשלמים על כלום, כי בסוף נתניהו אז על זה אני אוסיף לך, שלא צריך תנאים, אין אפס תנאים. אני מקבל את זה, לא צריך תנאים. כאשר אתה בא, ולא ניכנס לזה, אני לא רוצה פוליטיקה. באמת לא ניכנס לזה עכשיו. אין תנאים, אנחנו יחד ללא תנאים. אני רוצה להשיב לך, כי שאלת שאלה, ואני לא אתחמק משאלה. המערכת הצבאית, אני חושב שדובר צה"ל, שלא באשמתו, הוא לא הגיע מהמערכת הזאת, וצריך לתת לו את זמן הלימוד שלו, הוא משתפר מיום ליום. זה לא מופע... ביומיים האחרונים כבר ניכר שיפור בולט. וגם המערכת כולה מתפקדת. אבל יש לנו מנהג מגונה להטיל על כתפיו של צה"ל את כל המערך הלאומי, את כל ההסברה הלאומית, וכבר אמר את זה וינוגרד אחרי 2005, אחרי מלחמת לבנון. צה"ל עושה את ההסברה של צה"ל, של הביטחון. יש לו חזית 1, 2, 5, הוא יסביר אותן. אבל יש מערך אזרחי שלם של מדינת ישראל, אם חסר מזון, לא חסר מזון, מי מתמודד עם זה? אם צריכים רווחה, שירותי רווחה, מי מתמודד? זו הנקודה המרכזית. צריך מערך כולל. המערך הזה גם הוא הוקם, הוזנח, לא טופל. עכשיו הוא מנסה לקום. אי אפשר ברגעי החירום להתחיל להקים דברים שלא פעלו בשגרה. אוקיי, מיד אנחנו נחזור לאולפן חברים. אני רוצה עכשיו לצרף אלינו את נועה חוברה מקיבוץ סופה. שלום לך נועה. שלום. קחי אותי רגע לשבת בבוקר, ספרי לי קצת איפה היית בשעות שבהם הכל החל. אז בשבת בבוקר היינו בבית, אני, בעלי והבן שלנו. יש לנו 2 בנות שלא היו איתנו. ופתאום ב6:30 צבע אדום, שהרבה זמן לא חווינו, יחסית חזר, הרבה זמן נכנס מכולנו לממד. והצבע
שונה מבחינת אפקט הפגיעה מרקטה. אנחנו אולי פחות מכירים את זה ופחות רואים את זה. כבר היו כאלה שנכנסו, חדרו והופלו, וזה חלק מהעניין. כשיש את ההתראה הזו שמקבלים אותה התושבים במרחב מוגן כמו כל ההתראות האחרות, ואנחנו רואים כל הזמן את המהלכים הללו כדי לנסות ולשכנע אולי את ישראל לעצור את מה שהיא מחוללת בעזה. תראו את התמונות שמגיעות עכשיו בשידור חי מן הרצועה. יש שם אתרים שלמים שעולים באש. איך נראות התקיפות שם היום, ניר? הן הולכות ומתרחבות והולכות ומדרימות. ואנחנו רואים, יש שורה של שכונות ברצועת עזה, מהצפון עד הדרום, שבעצם חמאס השתלט עליהן. ובחסות האוכלוסייה האזרחית בנה בתוכן את המתחמים שלו. והמתחמים האלה זה מפקדות וחמלים, וזה משגרים ומחסנים של רקטות, ואפילו אתרי אימון, ועוד רבים. דברים רבים שהוא עושה. ועכשיו, אחרי שאתה מסלק את האוכלוסייה האזרחית משם, חיל האוויר יורד על השכונות האלה. כן. וזה מה שמתנהל כרגע. אנחנו נביא כמובן בהמשך את התמונות גם מרצועת עזה, כדי לראות מהתמונות שהם מוציאים משם את עומק הפגיעה. דיברנו חודשים, אמליה, על התלכדות הזירות והתרחיש הזה שמערכת הביטחון נערכה אליו, אבל נראה שלפחות ברמה מסוימת אנחנו כבר מתחילים לצפות בזה בשידור חי, כשהזירה הצפונית רושמת כבר כמה ימים ברצף של הסלמה. זה החל בשיגורים, חדירה מגדר הגבול, שיגורים שהולכים ומתרבים, טיל נ"ט, חילופי אש בגבול לבנון. ניר דבור, אתה ממשיך איתנו גם לעניין הזה, מיד יהיה איתנו גם גיא ורון. ניר, השאלה היא אחת, האם חיזבאללה כבר החליט או עוד לא החליט שהוא נכנס למערכה גם הוא? תראה, לפי מה שאנחנו רואים עכשיו, לפי המעשה, הוא עוד לא החליט. אנחנו רואים רצף של אירועים, אנחנו רואים צפיפות הולכת וגדלה של האירועים, אולי אפילו איזו עלייה מסוימת בחומרתה, מה שראינו היום זה באמת ירי של טיל נ"ט לתוך שטח ישראל, זו התקרית שאנחנו מראים את התמונות שלה. כן. והדבר הזה מעיד על כך שנסראללה פה מתנהל על חבל דק, הוא עדיין לא קורע אותו, אבל הוא מרשה לעצמו לעשות יותר, לא רק שם, גם האנשיו הוא מנסה שיעשו ברמת הגולן. כן, עדכן ניר רק שוב על ירי הפעם לעבר אשדוד, ממש עכשיו צבע אדום באשדוד. אז אני אומר, יש פה 3 זירות שמטרידות אותנו, המרכזית עזה, אנחנו רואים איך לאט לאט לבנון הולכת ומתחממת, אבל עדיין נראה שלא נפל הפור בעניין הזה, שעדיין לא נכנסים שם למערכה כוללת. ישראל, אגב, לא תיזום ממה שאני שומע, איזשהו מהלך אל מול לבנון, היא צריכה ורוצה להשלים את מה שהיא החלה לעשות ברצועה. ואנחנו רואים את מה שקורה ברמת הגולן, ניסיונות התשה והטרדה מכל הגבולות, זה לא רב זירתי מלא, זה מיני. כן. מיני. אפשר רק להשלים את אתה מדבר על ניסיונות התשה, רק נאמר שבשעה האחרונה ירי מאוד כבד לעבר אשקלון, ועכשיו עוד מטח גם לעבר אשקלון וגם לעבר אשדוד, עכשיו גם זה נמשך לעבר עוטף עזה. כן, ירון שניידר. השלמה לדברים של ניר בעצם, התמונה מהצד הלבנוני. אומר היום עיתונאי בשם אברהים אל-אמין, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל זה בעצם הדובר העיקרי של נסראללה בפועל, שב-24 שעות האחרונות היו התייעצויות בין עזה לבין ביירות. כמובן ממשיכים לעקוב והכל, אבל תכלס, סוכם שלעת עתה, עזה תישא בעיקר הנטל של המערכה, ככה הוא אומר את זה בלשונו, והיא לא זקוקה לפתיחה של חזית נוספת, אבל זה עלול להתרחש, לפי התסריט שהוא מציג, אם מבחינתם ישראל תרגיע לאיזושהי החלטה לחסל את כל הכוח שיש בעזה. רוצים לומר במילים פשוטות, אנחנו בינתיים לא מצטרפים, משקיפים, אבל נותנים לפלסטינים לשגר מלבנון, מגיבים לירי של ישראל עלינו, וככה לדעתי צריך לראות את כל האירועים של הימים האחרונים, כולל היום בבוקר. כן. יוצאים ממש ברגעים אלו מפגישתם הארוכה, בני גנץ ובנימין נתניהו, ראש הממשלה, דפנה ליאל, מה השורה התחתונה? בואי נתחיל ממנה, יש כבר ממשלת אחדות או עוד לא? 5 ימים לתוך הלחימה. קודם כל, אני חושבת שאפשר לומר שזו באמת כבר עובדה מוגמרת. יוצאת למעשה הודעה מצד המחנה הממלכתי שהפגישה בין נתניהו לגנץ הסתיימה, וכעת יושבים הצדדים לגבש את הפרטים האחרונים. זאת אומרת, הפגישה הייתה מוצלחת,
עד כמה שאני מצליחה להבין, ממשלת האחדות יוצאת לדרך, ומאנשים שאני משוחחת איתם בקרבת המגעים, אני מבינה שיש החלטה על הקמת מטבחון, קבינט מצומצם, שינהל את המלחמה, הוא גם יהיה עם סמכויות מסוימות, אני לא יודעת אם כל האחריות תהיה בידיים שלו, אבל הוא לא יהיה גם מרוקן לחלוטין מסמכויות, זו הייתה אחת הדרישות של בני גנץ, שמי שנושא באחריות יקבל גם את הסמכות לפעול, ואם הבנתי נכון, כרגע יושבים ודנים במי יהיו החברים באותו קבינט מצומצם. נתניהו כמובן רוצה לצידו את שר הביטחון גלנט, זה מחויב המציאות, ופרט לכך נשאלת השאלה מי עוד יהיה מצידו, אולי דרמר, אולי דרי, ומה יקרה מהצד השני, נתניהו אולי היה רוצה להיות שם ביתרון מספרי על גנץ ועל אייזנקוט, הם גם רוצים אולי לצרף עוד אנשים איתם. את לא מזכירה בינתיים דפנה את השם בן גביר בשלב הזה. לא, הוא בוודאות לא יהיה באותו מטבחון מצומצם, אין שום שאלה, כי הרי מה היה הרציונל מאחורי הבקשה של גנץ? הוא אמר, אי אפשר לנהל אירוע כל כך מורכב בפורום רחב כמו הקבינט, שדולף ממנו מידע וכדומה. אגב, מלכתחילה הטקטיקה שלו לא הייתה כמו של לפיד, שאמר בלי בן גביר וסמוטריץ', הוא דיבר יותר על ההיבטים הניהוליים של האירוע, הוא אמר, אנחנו צריכים פורום הרבה יותר מצומצם, הרבה יותר דיסקרטי, שבמילים אחרות אפשר יהיה לנהל בו שיח פתוח, סיור מוחות אמיתי, בלי לחשוש שהדברים מודלפים ישר החוצה, ואני חושבת שהדבר הזה היה אולי קל יותר לעיכול, ואני מזכירה, הקבינט לא מתפרק, בן גביר וסמוטריץ' נשארים בקבינט, הם גם נשארים בתפקידים שלהם, זה דבר מאוד משמעותי. בצלאל סמוטריץ' הוא שר האוצר, הוא גם שר במשרד הביטחון, יש לו השפעה גדולה, הוא מעורב בדברים שקורים. גם השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר נשארים בתפקידים שלהם, ובעיקר צריך לזכור, הם נשארים השותפים הפוליטיים של נתניהו, וזו מבחינת ההשפעה שלהם על מערך הלחימה, תעודת הביטוח שלהם, וזה באמת המקום לומר לכל מי שצופה, זו אולי באמת הדרך להבטיח שלכמה שיותר גורמים תהיה אמירה, והשפעה על מה שקורה כעת בניהול הלחימה, גם אלה שאולי לא יהיו פיזית בחדר, אבל יש להם מנופים פוליטיים על נתניהו. דפנה, את כמובן נשארת איתנו. יאיר שרקי, יאיר לפיד בשלב הזה נשאר בחוץ. נכון, אבל עוד לפני יאיר לפיד, מילה על מה שקורה מול בני גנץ, יש איזושהי אשליה אופטית. עכשיו יצאה הודעה על סיומה של הפגישה, אבל הפגישה לא נמשכה עד עכשיו. הפגישה התחילה קצת אחרי 11:20. כמה זמן? והסתיימה לפני 12. כלומר, חצי שעה פגישה בקושי. חצי שעה. לאחר מכן, עורך דין רונן אביאני נשאר בקריה עם אנשי נתניהו כדי לסכם את הפרטים. אבל השאלה אם אפשר להגיד מזל וברכה. עדיין לא. יושבים הצדדים כ3 שעות, דנים בפרטי פרטים. כולם מאוד מקווים שזה יסתיים, לפחות כולם בצד של בני גנץ אומרים, אנחנו נעשה כל מה שאפשר כדי שהדבר הזה יבשיל. הם אפילו נמנעים מלתת כל פרט על פרטי המשא ומתן. איפה הפער? זה פשוט מדהים. צריך להגיד שהדרך שבה האירוע הזה מתנהל היא מדאיגה ביותר. זה לא אירוע מסובך, לא אירוע מורכב פוליטית, לא אירוע שדורש הסכמים מפורטים. תן לי לקצר לך שנייה את הדרך לסוף התשובה. מי מונע את העסק? אתה שואל מי בסביבת ראש הממשלה? נכון. אז תראה, יש 2 מקורות, בדרך כלל לא הייתי נכנס לרכילות הזאת. זה לא רכילות אבל, סליחה, זה לא רכילות, אנחנו במלחמה. יש 2 מקורות. תרגיש בנוח. וביומה החמישי של המלחמה. יומה החמישי של המלחמה, אתה לא עוסק ברכילות, אתה עוסק במהות. 2 מקורות ששוחחו איתי טוענים שהגברת נתניהו מפעילה לחץ נגד הקמת קואליציה, אבל אני רוצה להגיד על זה משהו. זה ממש לא מעניין מי בסביבת ראש הממשלה לוחץ, זה עליו. הוא ראש הממשלה. זה פשוט לא מעניין אם בן גביר מאיים, אם סמוטריץ' נותן או לא נותן, אם הגברת בעד או נגד. הוא ראש הממשלה. אם הוא לא עושה את זה בגלל לחץ כזה או אחר של מקורב למשפחתו, של איש במשפחתו, זה עליו. ולכן, גם אם בסוף תקום הממשלה הזאת, שכולם מקווים שאכן תקום ממשלת חירום, צריך לזכור את הדרך לשם, וצריך לקוות שהדרך הכל כך עקומה הזאת לא מעידה על איך הממשלה הזאת תתנהל. למה זה חשוב? אני אשלים אותך, כי זה חיים של אנשים ועתידה של המדינה. בדיוק. וזה הסיפור. ככה פשוט. דפנה, התייחסות שלך לנקודה הזו. כן.
כן, אני רוצה לומר שבאמת אני הנחתי שאחת הסיבות שחשוב לגורמים האלה להשאיר את בן גביר וסמוטריץ' במלחמה היא גם כי גם להם יש כמובן ציבור שעולה עכשיו על מדים וסומך על המנהיגות שלהם ורוצה לראות אותם שם, ויש אנשים בסביבת ראש הממשלה שזה מה שהם חושבים, שאסור להוציא את בן גביר וסמוטריץ' בגלל העניינים המורליים, נאמר את זה ככה, בגלל התחושה שצריך לתת לציבור, שזה קבינט שמייצג כמה שיותר חלקים, אין ספק שהציונות הדתית על מדים שיש להם תומכים רבים, וזו הייתה תפיסה אחת. אבל אני מחזקת את שרקי. כולם על מדים, דפנה. לא, יש לי... דפנה, זה בדיוק... רגע, אני רוצה להשלים את... כן, בבקשה. כן, אני רוצה רגע להשלים את מה שאמר שרקי, אבל יש אנשים בסביבתו הקרובה ביותר של נתניהו, כפי שאמר שרקי, שאלה לא היו הטיעונים שהם הביאו לשולחן. הטיעון שלהם היה שבני גנץ ייכנס וינסה לפרק לנתניהו את קואליציה מבפנים, ינסה לקחת חברי כנסת, שברגע שהמלחמה תסתיים הוא יפרק לו את הממשלה, ואז אפשר יהיה לחזור לבן גביר וסמוטריץ' שאולי יהיו פגועים. אלה דברים שנאמרו, אלה שיקולים שהיו מאחורי הקלעים, ואני לא אומרת שהדיון האם בן גביר וסמוטריץ' צריכים להיות בפנים או בחוץ, הוא איננו דיון לגיטימי וחשוב. כל עם ישראל עכשיו נלחם, זה פשוט לא הייתה הסיבה שיקבע את המגעים, אלא אותם גורמים שלחשו על אוזנו של נתניהו, תיזהר, כי יום אחרי זה נצטרך גם לחשוב איך אנחנו נשארים בשלטון, וזה כואב מאוד שברגעים האלה עושים את הקלקולציות האלה, צריך פשוט לרוץ קדימה, ואחרי זה לקוות שכל השאר יסתדר בהתאם. דפנה, תודה רבה, עדכנו אותנו יאיר ודפנה, אתם נשארים איתנו לכל עדכון שיגיע בעניין הזה. עמליה, אנחנו לא רוצים, רק נסביר לצופים שלנו, הדבר האחרון שאנחנו רוצים להתעסק איתו, בשידורים שלנו זה פוליטיקה. העובדה שיש מי שבכל זאת גורר אותנו לשם, וזה לא אנחנו, כי בא לנו לעסוק בפוליטיקה, היא עובדה מקוממת, שמאות אלפי חיילי מילואים עולים עכשיו על מדים, מסכנים את נפשם, עוזבים משפחות בבית, ויש מי שבמדינת ישראל, בדרג הפוליטי בהנהגה, עדיין חושב שמותר לעשות שיקולים פוליטיים של מה יקרה ביום שאחרי. חברים, יש לכם כל כך הרבה דברים להתעסק איתם עד היום שאחרי, ותאמיני לי, ביום שאחרי... לא, תראה, אופר, גם יש ציפייה ברורה מהציבור. השעה עכשיו 2:00 אחר הצהריים, אני חושבת שאין אחד במדינת ישראל שלא היה רוצה לראות היום, אם אפשר ב8 בערב, רצוי לפני כן. אם אפשר שלשום ב8 בערב. בדיוק, את נתניהו, גנץ, אייזנקוט, רצוי אגב גם את לפיד, קואליציה כמה שיותר רחבה, באה ומתייצבת ואומרת, אנחנו מול כל האויבים האלה, כולם ביחד, בחזית אחידה, וזה לא קורה, בגלל שיקולים קטנים וצרים, ואנשים כנראה שגם לוחצים מאחורי הקלעים. עמית סגל מצטרף אלינו על קו הטלפון, עמית גם עם כותרת נוספת, דחייה של 3 חודשים בבחירות המקומיות. כן, הבחירות המקומיות תדחו ב3 חודשים בשלב הראשון ל-31, אני לא רוצה להתחייב על התאריך בדיוק, אבל לינואר 2024, אבל הכותרת המשמעותית היא שגורמים שמקורבים למשא ומתן אומרים, לעם ישראל תהיה עד הערב ממשלת אחדות. הם מדברים על כך שהסעיפים עכשיו, הצוותים עכשיו מנסחים את הסעיפים האחרונים של ההסכם. זה הסכם אגב לדעתי הקואליציוני הקצר בתולדות המדינה, עמוד אחד עם רווח בפונט 16 ואולי קצת יותר, אבל למיטב הבנתך, עמית, יש בתוך ההסכם הזה פרטים שאנחנו עדיין לא מכירים, או רק אותו קבינט מצומצם והקפאת החקיקה? הקפאת החקיקה תנוסח באופן כמובן קצת אחר, לא שמישהו פה מתכוון להציע חקיקה אחרת, אבל בעצם המפתח לב העניין הוא השאלה עד כמה הסמכות של אותו דבר שהליכוד קורא לו מטבחון מצומצם והמחנה הממלכתי רוצים לקרוא לו קבינט המלחמה, עד כמה הסמכויות האלה הן מלאות ובלתי קבועות, כי אז הקבינט המקורי מתרוקן מתפקידו, או עד כמה זה גוף מייעץ, או כל משהו באמצע. אני מנחש שהסגירה היא משהו באמצע, וגם שוב זה לא נשמעת כמו הדילמה הכי קשה כרגע בשלב הזה. אני רוצה להגיד משהו, אזהרה כללית, כדאי שכולנו, כמובן ממשלת חוק דבר מאוד מאוד חשוב, זה מאוד חשוב הניסוח הזה, מהטעם הפשוט שאנחנו לא רוצים שכשוך השמחה הראשונית הציבורית המוצדקת לגמרי על הקמת ממשלה נמצא את עצמנו בגוף משותק. ולכן הניסוח המאוד בהיר של הסעיפים יש חשיבות קריטית, במיוחד לאור העובדה שלפני הספירה בערך, כן, היום זה נראה כל כך מטופש ולא חשוב, אבל בקבינט הקורונה, אז אנחנו זוכרים איך זה נראה שם בממשלה פריטטית משותקת, אז יצטרכו למצוא פתרונות, וטובי המוחות עובדים על זה עכשיו משני צדדים. אוקיי, עמית, כמו שאמרת, ההסכם הקואליציוני כנראה הרזה
שהכרנו, פגישה של חצי שעה שהייתה אמורה מזמן להתרחש. עמית, אם יהיו לך עוד פרטים, תוסיף גם אתה. ונחכה עדיין, אתה יודע, לעדכון הרשמי, כי עד שלא נראה את זה חתום, סגור, סופי, ועומדים מול מצלמה, עדיין אולי קצת נתקשר. והנה משהו שאולי יסביר קצת לפוליטיקאים שלנו, מי העם שראוי להנהגה אחראית, רחבה ואחודה. עמליה. סיפור גבורה באמת מדהים. שוטר בשם יגאל זינגר, שהגיע לזירת הטבח במסיבה ברעים, ואז הוא הבין, עופר, שיש דרך מילוט עוקפת את הכביש שבו נמצאים המחבלים, וקרא לכל המבלים, בואו אחריי. כמה הוא הציל ככה? הצליח להציל ככה 500 איש. וואו. ואחרי שהוא הוציא כבר את כולם מאזור הסכנה, הוא עוד חזרה להילחם. יולן כהן פגשה אותו לפני זמן קצר. יולן. כן, עופר ועמליה, אני חושבת שבימים האחרונים אנחנו גילינו את גבורת השוטרים והשוטרות. ואחד הסיפורים, אני חושבת אולי המדהימים ששמעתי בימים האחרונים, זה של רב סמל בכיר בשם יגאל זינגר, שנמצא כאן, הוא מאושפז בבית חולים סורוקה, והוא הציל יותר מ-500 ישראלים באותה מסיבה ברעים, ואנחנו נשמח לשמוע את הסיפור שלך. אני עבדתי במשימת הכוונת תנועה במסיבה ברעים. הבנו שכל הצירים חסומים ויש חדירה של מחבלים פיזית שיורים על האנשים שמנסים להימלט מהמקום. קלטת את זה די מהר. נכון, כי אנשים פצועים התחילו להגיע אלינו מכל הכיוונים. והבנו שאנחנו חייבים למצוא דרך חדשה והצירים חסומים. פשוט באותה שנייה פתחתי מפה בטלפון שלי וראיתי שיש שביל עפר שאפשר להיכנס לשדות ודרכו להימלט מהמקום. וככה עלינו לניידת, אני וחבר שלי חיים על שמי שהיה איתי במשימה, ונסענו על השביל עפר לאורך השדות וקראתם לכולם. קרסנו לכל הביבלים, כל מי ששומע אותנו, כל מי שרואה, כל מי שיכול לעלות לרכבים ולנסוע אחרינו. כמה רכבים היו? אני ראיתי בסביבות 100 רכבים שנסעו אחרינו ממש בשיירה לאורך השדות, עד שהגענו לאזור תחנת רכבת בנתיבות, ומשם כבר אנשים התפזרו כל אחד לכיוון של הבית שלו, ואנחנו, אני וחיים, המשכנו לכיוון תחנת משטרה, כי לא היו לנו נשקים ארוכים ולא היינו ערוכים ללחימה ממש עם המחבלים שבכמויות נכנסו לאזור, ושמענו דיווחים בקשר על ירי כבד לכיוון החפ"ק של המסיבה. חששתי, הייתי בטוח שאני אפצע, לא הייתי בכלל בטוח שאני אצא משם. שלחתי הודעה לבן שלי. מה שלחת לו? אני יכול להשמיע לכם את ההודעה. סמי, מה מצב? קיצור, יש פה בלגן אטומי, חדירה, מחבלים, ירי, כל הצירים חסומים. אל תגיד לאמא כלום, אני פה בינתיים. אני אוהב אתכם. זו הודעה ששלחתי אותה בשעה 7:30, 7:32, וכבר לא הייתי בטוח שאני אראה את הילדים שלי ואישה. בשלב מסוים הגיע רכב ממוגן עם לוחמים מיחידת יואב. אני ואורן הצטרפנו עליהם, עלינו 5, כמו אגרוף, 5 לוחמים, והמשכנו לצומת רעים. כדי להציל עוד ישראלים. ניסינו להגיע לחפ"ק מסיבה, אבל שם משימה הייתה בלתי אפשרית. פינצ'רו לנו גלגלים של הרכב, ולא המשכנו, לא יכלנו להמשיך לנסוע. בשלב מסוים נפצעתי, ואני ועוד לוחם, ומתוך 5, 2 היו פצועים, והשלישי טיפל בנו. רוסלן החובש, שממש הציל אותי, עשה לי נקודות לחץ על שטפי דם שלי ברגליים, וממש הצילו אותי בידיים שלו. בשלב מסוים קראנו לעזרה, והגיע צוות, ממש כמו בסרטים של רמבו, שבדקה האחרונה, לפני שרוצחים אותו, מגיע מסוק ומציל אותו. ככה הגיע ג'יפ ממוגן של איציק בזוקה. הוא היה שם בתוך הג'יפ עם הבת שלו, שהיא גם לוחמת מג"ב. והם ממש בשנייה האחרונה הצילו אותי. יצאנו, ואני שומע, עד עכשיו אני שומע את הצלילים של כדורים שפוגעים ברכב. אבל אתה מבין שאתה הצלת כל כך הרבה ישראלים? אני מבין שיכלתי להציל יותר. וזה מה שחשוב, לא מה שעשיתי, מה שיכולתי לעשות. אנחנו נאחל לך שתבריא
כמובן, ושתחזור על המשפחה ושתשתחרר במהרה. ואני חושבת שעמליה ואופר, אני חושבת שהסיפור של זינגר מסמל מהי גבורה בימים הקשים הללו. יולן, תודה רבה. זה סיפור מדהים. 500 אנשים שחייבים לאיש הזה את חייו, את חייהם. באמת מדהים. טוב, תמונות ממשיכים, באמת, ממדי הזוועה שם, זה לא להאמין. ראינו בהתחלה את התמונות מנתיב העשרה. היום, שהתפרסמו אחרי כפר עזה אתמול, שהתקשורת הזרה נכנסה. עמליה, וכשאנחנו מדברים ורואים את הרשימות, באמת שהופכות את הבטן של מספרי הנרצחים, לא מצליחים להבין עד שלא מגיעות התמונות האלה. כן, תראה, הכל שם מפויח, לחלוטין, שרוף, הרוס, לגמרי. אלה התמונות היום מנתיב העשרה, רק באמת אחרי שסיימו את כל החילוץ, אז אפשר להכניס את צוותי התקשורת שיתחילו לנסות לתווך החוצה את ממדי הזוועה שהייתה שם. ועכשיו אדווה דדון מצטרפת אלינו מעוטף עזה. אדווה, את מקבלת תיעוד גם מתוך בארי, אחד המוקדים, באמת כל המוקדים הם מזעזעים וקשים, אבל בבארי באמת היו שם משפחות שלמות שפשוט נטבחו. את מביאה לנו עכשיו את התיעוד משם. כן, עמליה, ברשותך עדכון קצר, לפני זמן קצר מטח כבד גם לעוטף עזה. יש כאן אירוע של חשש של חדירת כלי טייס שעדיין לא נסגר. יש כאן כוחות רבים, גם במקום שאנחנו נמצאים וגם בציר המרכזי הזה שמוביל בעצם לכל יישובי העוטף. התיעוד שאנחנו מביאים עתה מבארי זה תיעוד בלעדי, עדיין לא הוכנסו לשם צוותי תקשורת זרים או ישראלים, משום שעדיין מפנים שם את הגופות הרבות אחרי הטבח המזעזע שהיה שם. את יודעת, עמליה, אתמול הייתי בכפר עזה, פגשנו שם את מח"ט גבעתי שסיפר על 70 מחבלים. ממה שאנחנו מבינים, בבארי היו מאות מחבלים שפשוט שרפו את הבתים על יושביהם, והנה התיעוד, ואני רוצה להגיד לך שזה אחרי סינון. את המראות הקשים באמת אנחנו מבקשים לא להראות על המסך. רק צריך לומר, אדווה, אני קוטע אותך. אלה נראות תמונות של בתים שספגו פגיעות של טילים. שום דבר ממה שאתם רואים הוא לא תוצאה של פגיעה של טילים, אלא של הרס פשוט מטורף, של רימונים, של RPG, של מה לא. כמויות אדירות של תחמושת. גם של שריפות. טילי נ"ט ותחמושת. הבעירו שם את הבתים. הרוב שריפה. בואו ברשותכם, ניתן לתמונות לדבר. מה שקורה זה שחודרים לשם מחבלים, גם עם רכבים, רבים מהם. אנחנו ראינו את השידור של אותו עיתונאי שהצטרף לחמאס ותיעד מההשתלטות על בארי. הם פשוט יורים טילי נ"ט גם על הבתים, לוחמים שם בכוחות מאוד גדולים, עולים לגגות, שורפים את הבתים על מנת שיושביהם יצאו מהממ"דים דרך החלונות ואז טופחים בהם. אני שומעת עדויות לפני מספר דקות מאנשים שיצאו שם, שפינו שם גופות של ילדים, של תינוקות, של אימא שמחבקת את ביתה ונמצאו ביחד בממ"ד. אנחנו לא נראה את התמונות האלה, אבל חשוב שהעולם ישמע את סיפורי הזוועה שמגיעים משם. עוד סיפור שאנחנו בודקים את המהימנות שלו זה של אנשים שעמדו בשורה. אני לא מאמינה שאני בכלל מוציאה את המשפט הזה מהפה שלי, ופשוט עמליה ואופר ירו בהם למוות בלי הבחנה. עוד אימא שפגשתי בבית החולים מספרת שביקשו מבעלה לעמוד אחרי שירו בו ברגל, הוא לא הצליח לעמוד כי נפצע, ואז פשוט ירו בו מטווח קצר לנגד עיניה. היא החזיקה את התינוק שלהם בין 6 חודשים על הכתף, ירו גם בתינוק, הוא נרצח, הכדור חדר את הכתף שלה, היא נפלה, איכשהו בנס היא ניצלה והיא מטופלת כעת בבית החולים. היא ביקשה שלא נאמר את השם שלה. תינוק בן 6 חודשים, עופר, מטווח קצר, והתמונות האלה שאתם רואים עכשיו, אחת תפסה אותי במיוחד של הארסל הזה. אתה רואה ארסל תמים, ואז המקור שצילם לי שם מרים את המצלמה, ואתה רואה בית שפשוט נחרב.
אין, לא נשאר ממנו זכר, זה גם שריפות, זה גם טילים שהיו שם, אבל גם כמובן כוחותינו, שכשהבינו את גודל האירוע, נכנסו לשם במהירות. הם הרגו את המחבלים, יש שם סיפורי גבורה הירואיים של צוותים, שאפילו הם לא אורגניים, צוותי מילואים שהגיעו לשם, שעברו בית וחיסלו. מאות מחבלים, מהתיאורים שאני שומעת, היו שם באמת מחבלים בכל מקום, על גגי הבתים, בתוך הבתים. לקח זמן לטהר שם את היישוב, אבל הלוחמות והלוחמים הגיבורים שלנו, וגם אזרחים ואזרחיות שפשוט הגיעו לשם, עשו את זה, וכעת מתגלים ממדי ההרס, וזה פשוט גהנום. אני מחזירה את השידור אליכם. אפשר לסבול את התיאורים שאת מביאה לנו משם. תודה רבה על הדברים האלה. תמונות של תופת, של גיהנום באמת. רצח של תינוק בן חצי שנה זה שואה לכל דבר בעניין. ויש רשימה ארוכה של עזתים, שישראל עוד תבוא איתם חשבון, מצמרת חמאס, ועד כל מחבל שלקח חלק בטבח המתועב הזה, עשרות נחקרים בישראל, מאות כבר חוסלו, אבל יש גם אחד שניסה להתהדר בתואר עיתונאי, אבל בפועל היה בתפקיד המתעד של מעשי הדאעש, של אנשי חמאס. ירון שניידר בישראל הגיע גם אליו, גם אל ביתו. אני חושב שזה מסר מאוד ברור, אחרי שגם הראינו את התיעוד שלו, כביכול מסקר את האירוע, בפועל הוא לוקח חלק. לוקח חלק בהסתערות, לוקח חלק, גם אם הוא לא ביצע בעצמו את הרצח המתועב, אז זה חלק מהאירוע. ולכן אני חושב שזה מסר מאוד ברור, שהם מתחשבנים גם איתו, ביתו של אותו עיתונאי, במרכאות כפולות, מוסן א-נג'ארש פה בח'אן יונס, הופצץ הבוקר, כאן אתה רואה את התמונות, וזה במקביל לעוד תקיפות שמכוונות לאו דווקא דרך החיסולים של הקאדר הצבאי, או של מי מהלשכה המדינית של חמאס, כמו ששמענו אתמול, אלא פגיעה במעגלים חיצוניים. דוגמה נוספת היא ההשמדה של האוניברסיטה האסלאמית בעזה היום. האוניברסיטה האסלאמית, רק למי שלא יודע, זה אולי המוסד שבו מתחנכים מהנדסי החמאס. מה זה מהנדסי החמאס? הם לא בונים בניינים. הם מפתחים אמצעי לחימה. אגב, יכלו לבנות בניינים, יכלו לבנות יופי של בניינים בכלכלה. אבל עובדה שהם בחרו במסלול הזה. אבל הם עסוקים במסלולים אחרים. ירון, תודה. בואו נצרף אלינו, חברים, את כל... כן, יאיר. עדכון פוליטי קצר, הזכרנו פה את הגברת נתניהו בשידור, מטעמה נמסרת הודעה קצרה, רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו, אחדות היא צו השעה. לא רואה פה החשה לפרטים שהבאנו ואנחנו עומדים מאחוריהם, אבל לא משנה. אם הגברת אומרת אחדות היא צו השעה, אז בבקשה, מה מעכב עכשיו? תקימו את התחקורים, נצרף את זה גם לרשימה. כמו שאמר עמית סגל, כנראה שכבר בשעות הקרובות זה סוף סוף יקרה, היום החמישי לתוך הלחימה. כן, אנחנו נמצאים איתכם כאן, הפרשנים שלנו באולפן, צ'ייני, נתחיל איתך, נמצאים איתנו, רק נאמר, שלום בחנן, לשעבר בכיר בשב"כ, אלוף במילואים אליעזר צ'ייני מרום, לשעבר מפקד חיל הים, כמובן אוהד חמו כתבנו, וגם אלוף במילואים איתן דנגוט, לשעבר מתאם פעולות הממשלה בשטחים. צ'ייני, נתחיל איתך, אתה רואה תמונות ההרס מאזור ישראל, בעזה כבר מתחילים לשלם את המחיר? תראי, אני קודם כל רוצה להתחיל להסביר את גודל השעה. מה שעומד על הפרק זה המשך קיומה של מדינת ישראל. לא במובן הפיזי של מישהו שיבוא ויאיים איום קיומי על מדינת ישראל, אלא עיצוב התודעה במזרח התיכון, להחזיר לישראל את העוצמה ואת הכוח ואת ההרתעה, ולהגיד לאחרים, אל תתעסקו איתנו. אנחנו בנינו את הדבר הזה בעמל רב. במלחמת השחרור, במערכת סיני, בששת הימים, גם ביום הכיפורים וכן הלאה. הדבר הזה נשחק עד דק. כן. זה גודל השעה. זו האחריות שמוטלת על המנהיגות האזרחית והצבאית של מדינת ישראל היום. ולכן אני לא מצליח להבין למה עד לרגע זה אין ממשלת אחדות. אני רוצה לומר יותר מזה. אחרי מלחמת לבנון 2, הייתה ועדת כהן. הוועדה הזאת החליטה, או קבעה, שליד כל קצין בכיר בצבא, יהיה קצין בכיר שהיה בתפקידו בעבר. מעין מנטור. זה מופיע במסקנות הוועדה. אני הייתי 4 שנים מפקד חיל הים, ב4 שנים האלה היה לי מנטור. והיו לי עוד תתי אלופים שהיו מסביבי, ושעזרו לי לעשות את העבודה. תתי אלופים מילואים. כן. אני חושב שבשעה הזאת זה נדרש. והצמרת הצבאית צריכה אנשים שיהיו סביבה מנוסים, עם ידיים טובות על ההגה,
ושידעו לעשות את העבודה. לגבי הקבינט. אוקיי. למרות שבני גנץ וגדי איזנקוט יצטרפו, אני מניח שהם יצטרפו בקרוב, ככה אני רוצה להאמין. זה כוח מאוד משמעותי. צריכים לצרף לצידם גם אנשים שהם יהיו יועצים, צופים או כל דבר אחר. 2-3, לא יותר, שיתנו מימד נוסף, לא פוליטי לחלוטין. כן. אבל אנשים מנוסים, כי אנחנו צריכים בשעה הזאת ידיים חזקות עליהם. עיין ערך מה אריה דרעי? גם נחוצים אזרחים בקבינט. מאוד חשוב שיהיה גנרלים. אני לא אמרתי אנשי צבא, שרקי. אז אני מוסיף ומחזק. נחוצים גם אזרחים בקבינט, הצבא חשוב מאוד, הניסיון הצבאי חשוב מאוד, חשובות עוד נקודות מבט. כן. עכשיו אני רוצה... עוד שנייה, דנות, רצית התייחסות בעניין הזה? אני בהקשר הזה רק יכול לומר לך שאני מצטרף פה על כל הדברים שנאמרו, מלבד דבר אחד שאני רוצה להוסיף אותו. תראו, זה צו חירום שהוא ברור לכולם. איפה נעלמו אנשים שמרכיבים את ממשלת ישראל, ומדבר בעיקר על המפלגה הגדולה,